שלום, שמי בר חפץ, בן 41, אב לשניים, תושב עוטף עזה ובן קיבוץ נירים. הסרטון שאתם צופים בו עכשיו מצולם בעוטף עזה. מהמקום בו ראיתי במו עיניי השבוע את העשן מכסה את השמיים כתוצאה מהשדות הבוערים אצלנו והצמיגים הבוערים בעזה. מהמקום בו אי אפשר להתעלם מריח השריפות, בו שומעים יריות המתערבבות בזמזום הרחפנים וברעש המסוקים. מהמקום בו אני ושכניי נתקלים יום יום באיום מנהרות החמאס. תגידו לי, עכשיו נזכרתם? עכשיו אתם מופתעים? אני לא. אני לא מופתע ממה שקורה על גבול עזה. עצוב, כועס, מיואש, כן, אבל מופתע? לא. אני עצוב. עצוב על חבל ארץ שאני כל כך אוהב, שכבר כמעט 20 שנה לא מצליח לקבל מעט שקט ושלווה. על החיילים שנשלחו ונשלחים לסיטואציה כמעט בלתי אפשרית, ויקחו את זה איתם לעוד הרבה שנים. ועצוב על הרג שבהתנהלות נכונה היה אפשר למנוע מראש. אני כועס. אני כועס על החמאס, ואני כועס על הרשות הפלסטינית, שבגלל מלחמות פנימיות ביניהם נותנות לעזה לגבוה תחת משבר הומניטרי חריף. מובילות כל יום 2 מיליון פלסטינים תושבי עזה לאבדון. והכל בשביל מה? בשביל קידום אינטרסים אישיים שלהם. אבל אני גם כועס על התקשורת הישראלית, שלא שאלה באף ראיון מאז צוק איתן את נציגי הממשלה שאלה אחת פשוטה: מה האופק המדיני לניהול הסכסוך הזה? עד מתי? אני כועס על השמאל הקשה, שנזכר בעזה רק כשנהרגים פלסטינים, ומאשים את הצבא ברצח. איפה הייתם כשהצבא ניסה והתחנן לתת אישורי עבודה לעזתים, רק כדי לשחרר לחץ ולמנוע את סבב הדמים הבא? אני כועס על האופוזיציה, שפוחדת להזכיר את עזה, ופתאום נזכרה לגבות את הצבא ששומר לנו על הגבול. זה מעולה והכרחי לגבות את צה"ל. גם אנחנו, תושבי העוטף, מגבים ואסירי תודה לחיילי ומפקדי צה"ל. אבל זה נורא והיום לא להציע אלטרנטיבות, ולא לצעוק כל יום שהאין מדיניות של ממשלת ישראל לא מייצרת לנו הווה ועתיד שפוי. אני כועס על ממשלת ישראל, שבמהלך למעלה מ-10 שנים לא עשתה, עדיין לא עושה דבר, כדי למצוא פתרון מדיני. לא מקשיבה להמלצות הצבא בקשר לעזה, מתעלמת מדוח מבקר המדינה שקבע כי לא ניהלו שום דיון אסטרטגי על מה שקורה שם, ומתוסכל שהפסיביות הזאת מתפוצצת לילדים שלי ולי בפנים פעם אחר פעם. החמאס אשם במה שקורה בעזה, אבל זה משפיע על הילדים שלי ועליי. אני מצפה שממשלת ישראל, הממשלה שלי, שלנו, תמצא פתרונות למצב, כי יש כאלה. לא הייתה כאן שום הפתעה, הכל היה ידוע מראש. ואם ממשלת ישראל לא תחליט על אופק מדיני, זה רק יהיה הרבה יותר גרוע. כי בעזה יש רק דבר אחד ברור, הפעם הבאה תמיד, תמיד יותר גרועה.